להגיד בבוקר חסדך ומולדתך ברגות. בבוקר, להגיד בבוקר חסדך. שיש בוקר שהכל אור, שהכל מסודר, הכל טוב, הכל זורם, הכל מצליח. אבל האמונה מתי מתבטאת, אחים יקרים, דווקא בלילות, בחושך. שם אור לי. מי ששם מתבונן רואה את האור של השם. השם אף פעם לא עוזב. הוא נמצא איתנו בכל מקום. בפרט בגלות. בפרט בשעות קשות. כמו שתמיד אני אוהב לספר על אותו יהודי, שאומרים את זה בדרך משל, על אותו יהודי שאמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה? למה? למה תמיד אני ראיתי על החול פסיעות שלי ופסיעות שלך? תמיד הלכת לצידי, פסיעות גדולות שלך ופסיעות קטנות שלי. היית לצידי, אבל דווקא בשעות הקשות, ריבונו של עולם, היו רק שני זוג פסיעות, רק שלי. למה דווקא בשעות הקשות הלכת, עזבת אותי? כך כביכול, כביכול, שואל אותו יהודי את אבא לה. עונה לו האבא הגדול, הרחום, הטוב והמתיב, אוי בני, בני, בני. היי, אתה צודק שראית רק שני פסיעות. איפה הפסיעות שלי נעלמו? אתה טעית. היי, בני, אתה לא יודע כמה הרחמים שלי גדולים. הפסיעות שראית שנעלמו, אלו הפסיעות שלך שנעלמו. שלי נשארו. לא הבנתי, מה זאת אומרת? אז איפה שלי? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה היית על הידיים שלי באותו זמן. והפסיעות שראית על החול הם רק שלי. אחים יקרים, זו אמת לאמיתה. בזמן של קושי, אנחנו על ידיים של הקדוש ברוך הוא. על כפיים יישאונך פן תגוף באבן רגליך. על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפיר ותנין, כי הביא חשק ואף על לתווס הגבהו, כי ידע השמי. דעו לכם, בשעות הקשות, אם לא בידיים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מחזיקים מעמד. אנחנו משתגעים. מאבדים את השכל, מאבדים את הדעת, מאבדים את התקווה, נכנסים לחרדות ולבעיות. אי אפשר בלי הקדוש ברוך. אין רגע שהשם יתברך חלילה מסיר את עין השגחתו מאיתנו. אוי ואבוי לנו, אוי ואבוי לעולם, אם הקדוש ברוך הוא יסיר את עין השגחתו, הכל חוזר לתוהו ובוהו.